ברוכים הבאים לפרק ה-113 של חולי על כדורגל הפודקאסט, והיום פרק מעט שונה. אנחנו מארחים את ג'ון וורד, ולא לדאוג, הפרק הוא בעברית, ג'ון מדבר עברית תקינה ומלאה, והכל בסדר, לא הכל טוב. ג'ון הוא אנליסט של עירוני קריית שמונה, והסיבה שהזמנו אותו, כי מאוד מעניין אותנו לשמוע על מה שקורה באחת הקבוצות המסקרנות מבחינתנו, בליגת העל, ואנחנו חושבים שזה גם אחת הקבוצות המתאימות ביותר לשחקנים צעירים להצליח בהם, אז נדבר גם על העבודה של ג'ון בקבוצה, גם למה באמת קריית שמונה זה קרקע פוריה לשחקנים להצליח בה, וגם נדבר על השחקנים שעשו את השיפוע המשמעותי ביותר בקבוצה, ויש כמה שחקנים ששווה לדבר להם. אז ג'ון, מה העניינים? ערב טוב, ערב טוב, מה שלומך? בסדר גמור, אז בואו תספר לנו, נראה לי, קודם כל, למי שלא מכיר, מה זה ג'ון וורד, כאילו, אתה יודע, אני בהתחלה שככה, שלחת לי עוקב בטוויטר, לא הבנתי, כי אמרתי, ג'ון וורד, מה, יש לנו פה איזה ליגיונר, משהו, כן, כן, משהו כזה. אז בואו תספר לנו קצת ככה, רקע עליך, ומה מקור השם. טוב, את האמת שג'ון וורד זה יונתן וורד בעברות, בעברות, מה שנקרא. כן. נולדתי לאבא אנגלי ואימא מישראל, גדלתי בקיבוץ אמיר, אבל הערכים של הכדורגל באו דווקא מכיוון אנגליה. נולדת בארץ? כן, נולדתי בארץ, גדלתי בארץ, רוב מרכז החיים שלי הוא בארץ, אבל הרבה הרבה שורשים מאנגליה, וגם ככה גם השם. אז אמרת נשאיר אותו ככה, שייתן לך איזה... כן, אני אוהב את השם הזה, הוא שם יפה. לא, לגמרי. דיברנו קצת על החיבור שלך לכדורגל האנגלי, ועוד בשיחה לפני שהקלטנו, באחת השיחות דיברנו גם על הסדרות של, שעשו על סנדרלנד ולידס, וכאילו זה באמת באנגליה, וראינו את זה היום, אנחנו מקליטים את הפרק ביום ראשון בלילה, גם אחרי מחזור הסיום המטורף שהיה לנו. מחזור סיום מרתק. מטורף באנגליה ודרמה מדהימה, וראינו גם את מה שהיה בליגות הנמוכות, סנדרלנד חזרה לצ'מפיונשיפ, ועוד מלא באמת דרמות וסיפורים מטורפים. אז ככה, לפני שנתחיל לדבר על קריית שמונה וגם עליך, אז תספר לנו קצת על הכדורגל האנגלי, מאיפה בא החיבור המטורף הזה, מאיפה התשוקה הזאת למשחק? האמת שאתה יודע, שאתה נולד לבית אנגלי, בית אנגלי טיפוסי, שאבא אוהד מנצ'סטר יונייטד, ואבא מספר על מונדיאל 66, ועדיין מתרפק על העבר. אני חושב שאתה גדל לתוך זה, ולאט לאט, ככל שהטכנולוגיה גדלה אל העולם שלנו, ומתפתחת בעולם שלנו, ככה צצים יותר סיפורים מעניינים, כמו סנדרלנד, לידס, היום באמזון פריים, תאמת שעשיתי מנוי לאחרונה, כי פשוט יש שם את כל הסדרות כדורגל הטובות ביותר, הדוקו, האותנטיות, וזה יוצר איזה חיבור, זה דת מסוימת באנגליה, ואת האמת שככה גם עבורי, וככה עבור הבית שלי, זאת אומרת, כולנו עדי יונייטד, כולנו נפגשים בשבת לראות את המשחק, כולנו בשנים האחרונות מתבאסים כל שבת בערב, כי כנראה כבר לא ננצח, ואתה יודע, זה משהו שזורם לך בברידים. ובאמת זה כמו שבאמת מתואר בסדרות, זה כאילו יום של משחק, זה לא אתה בא חצי שעה לפני המשחק, רואה אותו, הולך הביתה, זה באמת כאילו זה יום שלם, זה להגיע לאצטדיון, לחוות את האווירה, לשתות משהו, זה באמת כאילו זה אתה יודע, אנחנו עדים רק לדברים שמתועדים בעצם, זאת אומרת לידס יונייטד, סנדרלנד, כל מיני עיירות ערים באנגליה ש... כל עולמם זה בעצם הכדורגל, אבל יש גם עיירות מאוד קטנות שם, ליגה שלישית, ליגה רביעית, עד הסנדי ליג של ימי, של ליגה שישית ושביעית. יש לי משפחה שגרה בעיירה שקוראים לה נורפהמפטון, קבוצה בליגה רביעית. העליתי איזה פוסט על הקבוצה, באמת כאילו. קבוצה מרגשת מאוד, אני מרגיש חיבור אליה גם, ודודים שלי כל שבת הולכים למשחק. עכשיו, אתה יודע, הבן אדם הרגיל יבוא וישאל מה יש להם לעשות, זה ליגה רביעית. אבל בשבילם זה כל עולמם, זה אנגליה, זה היופי שלה. שבת להגיע למגרש, שותים בירה, אוכלים איזה המבורגר טוב, איזה משחק כדורגל, באמת ברמה טובה, אני מאוד אוהב את הליגות האלה, אני קצת עוקב שם, ואתה חוזר הביתה, או הולך לפאב, תלוי מה המצב רוח.
והרמה כאילו בליגות הנמוכות יחסית גבוהות, כלומר, הצ'מפיונשיפ היא, אתה יודע, ליגה מאוד קשוחה, אבל גם ליגה שנייה, כלומר, אם אנחנו עושים איזה רפרנס לליגת העל שלנו, איפה ליגת העל היית ממקם אותה, ומאיפה אפשר גם להביא שחקנים למשל? זהו, אתה יודע, זה שאלה, זה שאלה שאני תמיד שואל את עצמי. יש קבוצות בליגת העל שהייתי ממקם בצ'מפיונשיפ, ויש קבוצות בליגת העל שהייתי ממקם אותן בליגה שלישית בכיף. אני חושב שהכדורגל הישראלי הוא לא גרוע, אני חושב שיש לנו רמת כדורגל טובה, זאת אומרת, אנחנו משתמשים בזרים משם. חיפה יש את שרון שרי שבעברו שיחק ב-QPR, אנחנו לנו בקריית שמונה היה את מורגן פרייר שהגיע מטרנמיר, והיה במכבי פתח תקווה קודם כמובן. ואנחנו מביאים משם שחקנים, ושחקנים שכן מסתגלים לפה, כן הולך להם טוב כאן. אז אני חושב שאנחנו יכולים למצוא את עצמנו באמצע שם, פשוט המעטפת שם היא גדולה יותר, מקצועית יותר, חווה יותר. מעטפת זו מילה שאנחנו עוברים פה בפודקאסט, וחבל שגיל לא נמצא איתנו היום, אבל אל תדאגו, גיל באמת יחזור אלינו בפרק הבא, ואני חושב שבאמת אנחנו נתקדם לנושא ששמו התכנסנו כאן. כן, איתמר שבירו, אתה אחראי על ההתפוצצות המטורפת שלו? איתמר שבירו אחראי על ההתפוצצות שלו בזכות עצמו. אנחנו היינו שם לעזור ולתמוך ברגעים הטובים וברגעים הפחות טובים, כדי שיהיו לנו בעיקר רגעים טובים ביחד. אני חושב שההתקדמות שהוא עשה העונה היא וואו. אתה יודע, במהלך כל העונה אתה שואל את עצמך, מה היית מרשבירו, איך היית מקטלג אותו, איזה סוג של חלוץ, חלוץ עם הגב, חלוץ שמוריד, חלוץ של אחד על אחד, והיית מרשבירו זה חיית רחבה. אני חושב שבאמת ראוי להערכה חלוצים כאלה, אני חושב שאין הרבה כאלה, וגם לא מחפשים הרבה כאלה, כי תמיד אתה שואל את עצמך מה הוא עושה. כן. אבל בסוף הוא שם 15 גולים, 15 מתוכם הגיעו בתוך הרחבה, 5 מתוכם בתוך תיבת החמש, 7 שערים מתוכם גם היו בנגיעה אחת. זאת אומרת, זה דברים שאתה לא שם לב אליהם, אם אתה לא חוקר אותם. וברגע שאתה חוקר אותם, אתה לומד להעריך את הדבר הזה, ולהגיד וואו, זה משהו מיוחד, זה יוניק, זה שלו. אז את האמת אני רוצה שנרחיב עליו טיפה בהמשך, וככה מאוד היה לי חשוב לגרום לאנשים, באמת אנחנו נדבר על איתמר שבירו, ונקדיש לו באמת את הכבוד הראוי לו, על עונה פנטסטית, אבל אני רוצה שאת האמת נתחיל עם דווקא בך, אתה שנה ראשונה בקריית שמונה, אנליסט של קבוצת הבוגרים, נכון? כן, שנה ראשונה בבוגרים של קריית שמונה בליגת העל, שנה מטורפת, חייב להגיד. שנה נפלאה, אני חושב. היה נפלא, היה כיף, היה טוב. אני חושב שעשינו עונה משוגעת. זה יכול להגיע למלא. אנחנו יכולים לשבת ולדבר פה שעות עכשיו על העונה הזאת שעשינו בקריית שמונה. ואף פעם לא משעמם בקריית שמונה. אני יודע שמן הסתם אתה לא תוכל להרחיב על נושאים מסוימים, וזה בסדר. אבל אתה יודע, זה לחוות פיתורים של מאמן באמצע העונה. גם אני בתור מאמן כושר שעבדתי בשנים האחרונות, זה לא קל להתמודד עם פיתורים של מאמן באמצע עונה, כי אתה בסך הכל, אתה יודע, עד שאתה מתרגל להרגל העבודה של מאמן מסוים, ואז מגיע מאמן אחר, אז אני מניח שגם אתה, מהמקום שלך כאנליסט, חווית גם את אתה יודע, המשבר הזה מן הסתם. כן, אבל אני חייב להגיד שבתור אחד שזה השנה הראשונה שלו, אז אני חייב להגיד שאמיר נוסבאום היה מאוד... אמיר נוסבאום בסוף פתח לי את הדלת, הוא לקח את האימור עליי ואמר אני רוצה את האנליסט הזה, על אף זה שאין לי ניסיון, אלא יש לי רק תעודת קורס, מה שנקרא. אתה יכול להגיד גם מה היה הניסיון שלך בעבר, הכל טוב. האמת שהייתי אנליסט בליגה ב', זה סיפור בפני עצמו. זה גם סיפור מעניין, כן, כי אני מאוד חשוב לגב. כי ליגה ב', אנליסט, זה לא בדיוק, אתה יודע, משתלב יחד. זה חדש, אתה מבין, אצלנו ליגה ב' זה ליגה רביעית, אבל בליגה רביעית באנגליה זה כבר תפיסה אחרת, אתה יכול כבר למצוא שם כמה אנליסטים, ובגלל זה אני חושב שגם היה בי איזה מקום שאני כן רוצה לעשות את זה. סיימתי את הקורס ולא באמת היה לי אופציות,
ופתאום התקשרו אליי מהמכללה, קבסה ואדם דיוויד התקשרו אליי והציעו לי לקחת משרה בבני ממבה, שזה הקבוצה של רמת הגולן, של הכפרים הדרוזים. כן, הכרנו אותה בסדרה ליגה גימל. פגשו אותה בליגה גימל, שיחקה נגד מכבי תל אביב, בשמינית גמר גביה, שהיא עוד הייתה בליגה גימל. נכון. ויש שם משהו שאני חייב להגיד לך שגרם לי להתאהב במקום. זאת אומרת, החום הזה שקיבלו אותי כשנכנסתי פנימה, והכנסת אורחים, והכבוד לזולת, ואני אומר, וואו, כאילו, והכדורגל, והם פה ללמוד, וזה פשוט הכל שונה שם. לא יודע איך להסביר את זה. והם באמת כאילו חווית שם את תחילת הדרך, ובאמת גם הגעת לקריית שמונה, ומקום שאמרנו שווה להתפתח כשחקן צעיר, אבל איך זה בתור אנליסט היה להתפתח שם? זהו, אז בפועל הייתי האנליסט הראשון של קריית שמונה, זאת אומרת, אני הראשון שהגיע בתפקיד הזה, ובסופו של דבר אני גם מגיע בלי ניסיון, אז זה הרבה ממה שאני לומד מהעולם, לומד מקולגות פה בארץ, כמובן שדברים שהמאמן מכווין אותך אליהם, וזה הסטנדרט שהוא דורש, ופה אני חייב שוב להגיד תודה לאמיר על כך שהוא פתח בפניי את הדלת, ולימד אותי, ולי ולאמיר היה אין ספור שעות של וידאו ומשחקים ביחד, ואנימציות, והכל פה על מנת להוציא את הטוב ביותר עם הקבוצה, ועל מנת זה שאני אלמד ויהיה מוכן יותר וטוב יותר כאנליסט. כן, אז אני חייב באמת לחזק אותך, ובאמת מישהו שגם עבד איתו בתקופה האחרונה, אז אמיר לוסבאום באמת מאמן שמאוד גם מאפשר למידה והשתתפות של הצוות המקצועי, אבל גם מאמן שמאוד חשוב לו לדעת כל פרט על היריבה, על איך הם משחקים, ובאמת לא להתכונן בצורה מאוד פשטנית לכל משחק, אלא באמת רוצה לדעת הכל, ממש, איך כל קבוצה משחקת, ואתה יודע, לפעמים דברים לא מסתדרים עם קבוצה מסוימת, ויכול להיות שהוא עדיין לא אמר את המילה האחרונה שלו. אני בטוח, בקרה. אני כל כך אוהב את הבן אדם הזה, ואני כל כך מאמין בו, ואני כל כך מאמין בדרך שלו, ואני מאמין שלו, שאני אין לי ספק בכלל שהוא יגיע רחוק, הוא גאון כדורגל בעיניי. כן, אז כזה, ממש כמו שאמרנו, אני באמת לא רוצה להכניס אותך לפילות שאתה לא רוצה להיכנס אליהם, אבל אם אתה יכול אולי לזקק איזה משהו שלא עבד בתקופה שלו, כי בסך הכל הייתם, לפני שהוא עזב, הייתם במקום האחרון 8 נקודות, יחס שערים גרוע בליגה, מלבד הפועל ירושלים, התקפה שנייה הכי גרוע בליגה אחרי הפועל ירושלים, וגם ההגנה השלישית יחד עם אשדוד, הכי גרוע בליגה, 7 שערי זכות, 13 שערי חובה. מה באמת לא עבד בתחילת העונה עם אמיר? וואו, זו שאלה קשה, אחי. זה בסדר, אתה יודע, אני מאוד חשוב לי גם, אתה יודע, זה לפעמים עניין של חיבור עם מאמן, זה שאלה של, אתה יודע, ביטחון של שחקנים, אחרי משחק אחד או שניים דברים לא הולכים, אז זה כזה מין כדור שלג כזה? אני חושב שאני עדיין חסר ניסיון בתחום כדי לבוא ולהגיד את זה, את הדברים האלה. אני חושב שבאופן כללי, כאילו אפשר לראות את זה בעולם, אבל ישראל בפרט, שהזמן הוא שאול עבור מאמן פה. ומאוד קשה, זה כאילו בסוף זה מאוד קשה להצליח, אתה צריך להביא תוצאות מהר, וזה לא בהכרח חשוב הדרך, כאילו, וזה לגיטימי, זה בסדר, יש מקומות שזה ככה. אז תודה. אז בוא נדבר, כן, בוא נדבר באמת על הכדורגל הישראלי, גם אנחנו מאוד אוהבים להסתכל על דווח הקצר ולא להסתכל על דווח הארוך, ויכול להיות שזה מתקשר לתחום של האנליזה והסקאוטינג, אנחנו רוצים הצלחות כאן ועכשיו, ולא בהכרח, אתה יודע, אנחנו רוצים עכשיו להביא את השחקן המטורף הזה שייתן גולים, אנחנו רוצים להביא את המאמן הזה שידע להוציא את הקבוצה לדרך חדשה, ו...
אין זמן, אנחנו לא, אתה יודע, אין לנו זמן, אין לנו זמן, זה העניין, זה התחושה פה. אוקיי. ואתה יכול לראות תהליכים שקבוצות עוברות פה במהלך השנים, שלא בהכרח התחילו ונגמרו עם אותם מאמנים, על אחת כמה וכמה כולם, אבל יש קבוצות שעושות דרך מסוימת עם אותם מאמן, וזה לוקח זמן עד שאתה מקבל את המוצר המוגמר שלו. ופה לאנשים באמת אין זמן, כמו שאמרת, אבל אני חושב שכל מאמן שהוא בליגת העל, כנראה הוא מספיק טוב, וכנראה יש לו איזושהי דרך מסוימת, ואני מאמין שלא. ומי שפוגע יותר בהתחלה, מצליח, ומי שלא פוגע, אז אתה יודע, מחליפים. אז בוא נדבר קצת על התחום הזה של האנליזה בישראל. אתה אמרת שאתה היית אנליסט ראשון בקריית שמונה, וזה די מדהים של קריית שמונה, קבוצה שזכתה באליפות לפני 10 שנים, 9 שנים, אתה יודע, מביאה אנליסט לראשונה בשנת 2021, ואנחנו מגיעים באמת קבוצות גם בליגת העל שלא מחזיקות צוות של אנליסטים, וכמו שאמרת, ליגות נמוכות באנגליה, זה, אתה יודע, זה דבר טריוויאלי להחזיק צוות, כן, של אנליסטים, ופה אולי אחד, אפילו גם לא במשרה מלאה, זה כבר, אתה יודע, זה דבר שאפשר, צריך להגיד אמן. אז אנחנו מאוד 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 בשלב הראשוני של התחום הזה בישראל. אתה מסכים איתי? אני ממש מסכים איתך. אני חושב שזה בדיוק הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה, אבל זו סיטואציה שאנחנו באופן תמידי תמיד נמצאים בה, כאילו, אתה יודע, באיחור של איזה כמה שנים ממקום מסוים כזה או אחר, ואנחנו תמיד ניקח מודל שאנחנו יכולנו לבוא ולהגיד, כאילו, תראה, הם בסך הכל אותו כמות אוכלוסייה כמונו, אבל הם כבר שם. אני מדבר על בלגיה כמובן, על המודל הבלגי שאנחנו מאוד מנסים להעתיק, ואנגלי, אתה רואה מודלים שהצליחו, אבל הם כבר כותפים את הפירות, ואתה יכול לראות גם דרגים נמוכים יותר כותפים את הפירות, שאנחנו עדיין מאחורה, וזה בא לידי ביטוי בהכל, כי במעטפת, כמו שאתם אוהבים להגיד פה. כן. אתה יודע, אפשר לפתח את השחקן הישראלי, ולתת לו פסיליטיז יותר טובים, אבל בסוף אתה גם צריך להעלות את הרף בדברים אחרים, כמו באנליסטים, במאמנים, לצאת להשתלמויות, להביא לכאן דברים, להשקיע קצת יותר כסף בכל המסביב, כדי שאתה תוכל לייצר את השחקן הטוב ביותר, ולתת לו את כל הדברים שהוא צריך כדי להתפתח, ובסופו של דבר לצאת מהקבוצה שלך למקום אחר טוב יותר. אנחנו עדיין רחוקים שם, כי בסוף יש לנו שחקנים מאוד מוכשרים. אני יודע, וכאילו זה משהו שבאמת מתסכל אותי תמיד, שאני אומר, בסופו של דבר להקים מחלקת אנליזה סבירה, אתה יודע, 2-3 אנשים, זה לא יקר, כלומר, אתה יכול אולי, אתה יודע, לוותר על איזה שחקן אחד בשנה, ולהביא צוות של אנשים שפשוט ישפרו את השחקנים שלך בקבוצה, ובסוף שום דבר מזה לא קורה. ומלבד אולי מכבי תל אביב, מכבי חיפה, מכבי נתניה גם. מכבי נתניה יש להם שני יש אנשים, להם וגם כן. בהפועל תל אביב יש איזה גם כן, זהו, כאילו תל אביב יש להם. אני חושב שהיחידות בליגה בלי אנליסט היום זה בני סכנין והפועל חיפה, אבל אל תפוסתי במילה על הפועל חיפה, אבל בני סכנין בוודאות אני יודע שאין להם. ובסוף הווידאו קורה, האם הוא קורה ברמה המקצועית ביותר, האם הוא קורה על הצד הטוב ביותר. בסוף גם לעוזר מאמן אין זמן לזה, גם למאמן אין זמן לזה, זה לשבת שעות על גבי שעות על וידאוים, ומ-90 דקות לייצר משהו של 7 דקות, זה משהו שלאף אחד אין זמן, ובו זמנית, אתה יודע, להוציא קטעים לשחקנים באופן אישי, ולייצר להם את זה שזה לא ייראה כאילו סתם זרק את הסרטונים וקחו, אלא על הצד המקצועי ביותר. זה משהו ש עוזרי מאמן ומאמן כבר לא יכולים לעשות, וכבר לא אמורים לעשות. אז אני אשתף אותך במשהו ששמעתי על קבוצה באמת שירדה ליגה העונה, לא אגיד איזו קבוצה, אבל באמת שהעוזר מאמן היה עסוק בתחילת העונה כל הזמן בלראות קלטות, סרטונים של זרים, באמת הוא היה עסוק בזה, והוא כמעט ולא עשה שום דבר אחר, ואנחנו מגיעים למצב שבמקום שהעוזר מאמן יתעסק באימון, הוא עסק בסקאוטינג, ואיפה באמת התהליכים הנכונים לבחירת שחקנים,
כלומר, אנחנו תמיד עובדים, אנחנו עובדים הפוך על הפוך. למשל בסקאוטינג, שזה תחום שונה לחלוטין מאנליזה, סקאוטינג באמת, כמו שהוא נעשה בצורה המקצוענית ביותר, זה סקאוטינג פסיבי, זאת אומרת, לא בזמן שאתה צריך שחקן, זאת אומרת, טוב, אני רוצה עכשיו חלוץ רחבה. נכון, וכאילו באמת שאתה, יש לך מאגר שחקנים, אתה אומר, טוב, עכשיו יש לי, אני צריך איזה שחקן נפצע לי, אני צריך להחליף שחקן, אז יש לי מאגר של עשרות שחקנים שמתוכם אני יכול לבחור, ולא באמת טוב, עכשיו עושה טלפון לאיזה סוכן, יאללה, תביא לי חלוץ רחבה. כן. זה לא עובד ככה, ופה אנחנו באמת בישראל עובדים הפוך לחלוטין, וזה כואב לי ששחקנים... כן, וכל מי ששחקנים באמת לא מקבלים את המעטפת ומה שהם צריכים כדי להשתפר ולהיות יותר טובים. ובסוף זה משפיע גם על הנבחרת, גם על פיתוח הכדורגלן הישראלי, ויש המון תהליכים שקורים טובים, אבל זה לא מספיק, ואם קבוצות בליגת העל לא מחזיקות אנליסטים, או מחזיקות אנליסט אחד, או בחצי משרה, זה חטא למקצוע וחבל שזה ככה. אבל מה אני אגיד לך? אני מקווה שבאמת זה ישתפר. אתה אופטימי? אני אופטימי מאוד. אני חושב שמתחילים להבין את המשמעות של אנליסט פה. גם רוב האנליסטים בארץ הם בסוף ילדים צעירים שאחרי צבא והם מבינים ברמה הטכנולוגית והם יודעים לערוך וידאו והם גם כנראה מבינים כדורגל. ועם הזמן יהיה לנו יותר ויותר אנשים עם ניסיון ויותר ויותר אנשים שהם יסיימו ויתחילו כסטאג'רים ולאט לאט אני מאמין שזה יתפתח כי בסוף גם לכולם נופל האסימון ש... צריך את המעטפת הזאת, צריך את הוידאוים האלה, צריך את כל הדאטה, שגם אנשי דאטה אין לנו פה בכדורגל, אבל באנגליה זה משהו שהוא וואו, הוא הכי טריוויאלי בעולם. זאת אומרת, לליברפול יש, קראתי לא מזמן, שלליברפול יש דאטה אנליסט, שהוא פרופסור לפיזיקה בהרווארד, ו... הם יושבים שם על מאגרי נתונים מטורפים, שהם פשוט הצליחו כמעט ולפצח את השיטה של מה צריך לעשות כל שחקן ברגע מסוים, שהשחקן עם הכדור, איפה הוא צריך להתמקם, ומה כן. השחקן השני בשערה, כי בסוף הם מתחילים לשחק עם זה שחמט, ואנחנו עוד לא שם. גם, אנחנו ממש לא שם, כן. אנחנו עוד לא מצליחים לדמיין איך זה לשחק שחמט. אז בוא נראה, בוא נדבר על איך אתה משחק שחמט בכלים שלך בקריית שמונה, תספר לי באמת כאילו על העבודה שלך, איך נראה שבוע העבודה של אנליסט קריית שמונה? וואו, השחמט שלנו, השחמט של קריית שמונה. כן. איך נראה שבוע העבודה שלך? אני חושב שזה המגרש שחמט הכי יפה. כן. ראיתי את הסרטון של ידע בטוויטר, מדהים. מי שלא מכיר, ג'ון וורד, יש מלא ג'ון וורד, זה הקטע, אתה מבין? אנשים מחפשו עכשיו ג'ון וורד בטוויטר, ימצאו... אני יודע, אני צריך לעבוד על המותג. לבדוק איזה ג'ון וורד אנחנו רוצים. כן, אז באמת, תאר לנו את העבודה שלך. טוב, אז קודם כל זה ישמע קלישאתי, אבל מגיעים ביום ראשון בבוקר עם חיוך על הפנים. שמחים לראות את כולם, מההנהלה ועד אחרון השחקנים והפיזיותרפיסטים והאפסנאים, תענוג גדול, אתה מרגיש כאילו אתה נכנס הביתה, זה כבר נותן לך איזה דרייב כזה מסוים לפתוח מחשב ולהתחיל לעבוד. אולי זה הקסם של קריית שמונה? באמת כאילו? אני חושב שזה הקסם, עמוק עמוק בפנים אני חושב שזה הקסם, זה הייחודיות. שזה מקום שכיף לבוא אליו בסופו של דבר? תראה, זה מקום נורא שקט, ואפילו לימים מסוימים מאוד פסטורלי. אתה יודע, אתה מגיע אחרי החורף או אחרי הגשם הראשון, וזה המקום הכי יפה בעולם. ופשוט כיף, כאילו, אנשים טובים וכיפים ואכפתים, שרק רוצים את הטוב ביותר עבורך ולדחוף קדימה. וזה בא לידי ביטוי בעונה שלנו. אז אתה יודע, אתה פותח את המחשב, ויאללה, מה אנחנו עושים השבוע? קצת מדברים על התכנים שיהיו באימון, תלוי מול מי אנחנו נפגשים ביום שבת, מה אנחנו עושים, מה יהיה, מה היה לנו אתמול, ניצחנו, הפסדנו, סיבות וכאלה וכדומה. ומשם מתקדמים, אתה יודע, יום שלישי כבר, מתחילים יותר להתכוונן לוידאו ויותר הכנה למשחק הזה, מה אנחנו עושים, ומה אנחנו צריכים לעבוד עליהם במיוחד למשחק הקרוב.
ומשם וידאו עם אישים והשחקנים, וג'וני אתה יכול לעשות לנו וידאו, וג'וני אפשר שנשב, ומה אנחנו עושים השבוע, ועוד איזה אימון לניב, והעוזר מאמן שלנו, אתה יודע, השחקנים באים ואומרים, ניב, בחיית ניב, תעשה לנו אימון. עושים אימון, יאללה, תבוא אחר צהריים ומחזקים. אז יש פה איזה שגרה שהיא נורא שגרתית, כשאתה נמצא בקריית שמונה. זאת אומרת, זה הכל סובב סביב המועדון והעיר והעבודה כל הזמן, וגם אם אתה מסיים אימון בבוקר, אז אתה תבוא אחר הצהריים, או נשב עד אחר הצהריים, או נשב מאחר הצהריים, וזה כזה 24/7 עבודה, אבל עבודה כיפית, כי כולם באותו ראש, וכולם רוצים לדחוף קדימה, וכולם רוצים להשתפר ולהצליח, מאחרון השחקנים ועד ההנהלה. וכן, אם אתה שואל אותי, זה הקסם. אני חושב שזה מה שעשה אותנו מאוד מיוחדים השנה. אנחנו נדבר על השינוי שקרה באמת עם סלובודן דראפיץ', אבל הזכרת באמת כאילו יום שלישי, מתחילים גם לדבר קצת אולי יותר קשור למשחק, וידאו עם אישיים, אז אני מניח שיום, יומיים לקראת משחק זה וידאו הכנה לקראת היריבה, מן הסתם. לרוב אנחנו נעשה וידאו פוסט גיים ביום חמישי, ושם אנחנו כאילו נסכם את המשחק שהיה לנו. אוקיי. וננסה גם כמה שיותר לכוונן, להתחיל כבר כזה הכנה בראש למה לא קורה במשחק הבא. איזה טעויות עשינו במשחק האחרון שאנחנו לא רוצים שיחזרו עליהם. מתיקונים בלחץ שלנו ועד תיקונים הכי קטנים, סגירות באוטים. אז אתם לא מדברים ניתוח פוסט גיים יום יומיים אחרי משחק, אלא רק באמת כשמתקרב יותר המשחק השני, הבא כן, כאילו? כן, כי אנחנו לא רוצים איזו תחושה כזאת של לחץ סביב הדבר הזה, אלא אנחנו עובדים, אנחנו באיזה רצף מסוים, יש לנו דרך כאילו שגרתי מאוד. אני חושב שהפעם היחידה שעשינו וידאו, וזה היה מטורף, כאילו חזרנו מהפועל ירושלים, המשחק השני של סלובו, סלובו הגיע, הפסדנו להפועל באר שבע, גם היה איזו תחושה באוויר של משהו חדש בדרך, ויצאנו להפועל ירושלים, דקה ראשונה הפקענו גול, ומשם היה משחק קטסטרופלי. הפועל ירושלים, היו כמה רמות מעלינו, ואנחנו לא הצלחנו להבין מה קורה. חוזרים בארבע בבוקר לקריית שמונה, איך שאנחנו יורדים, ארבע בבוקר, אתה יודע, זה לנסוע לצפון מירושלים, מבאר שבע, זה מסע. ארבע בבוקר אנחנו מגיעים לאצטדיון, קובעים כבר שבתשע וחצי אנחנו באצטדיון, מנסים להבין מה קרה אתמול בערב, למרות שניצחנו, ולמרות שזה ניצחון חשוב שהביא לנו איזה סוג של אוויר לנשימה פתאום, לא ויתרנו על זה, כאילו זה לא מעניין שניצחנו, המשחק לא היה טוב, ואנחנו צריכים לבוא ולהשתפר. ומשם, והשחקנים הגיעו ליום למחרת לאימון צהריים, ואמרנו, חבר'ה, יש וידאו, וכאילו, אפילו השחקנים היו מופתעים. הם אמרו, כאילו, מה, איך כבר הגעתם לזה? ותחשוב שגם לפני זה לא באמת היה להם את הדברים האלה, כאילו היה, שוב, היה וידאו, אבל היה וידאו של עוזרי מאמן, שכבודם במקומה מונח, אני לרגע לא מזלזל. אבל עוזר מאמן לא באמת יכול לעשות את אותה עבודה שאתה עושה. הוא לא יכול לעשות את זה, יש לו עוד מיליון ואחת דברים לעשות באותה סיטואציה, שוידאו זה לא, אני בטוח שוידאו זה לא הדבר הראשון שעובר לו בראש. נכון. אז פתאום אתה יודע, זה היה איזו תחושה כזאת נפלאה, שיום למחרת אנחנו מוצאים וידאו, 9 דקות וידאו, מהמשחק שהיה לנו אתמול, והכל תיקונים. שבוע אחר כך, שבוע, 3 ימים אחר כך, פוגשים את מכבי נתניה בבית, מנצחים אותם דקה 94, ואתה מרגיש שאתה עולה פה על איזה גל מסוים, ואתה מתחיל לייצר לעצמך זהות ואופי, ואני חושב שזה הדרך שעלינו עליה. ומשם היה, וואו, המון המון עבודה. המון, אני חושב שלרגע לא רצינו להפסיק לעבוד, אף אחד בצוות, אף אחד בהנהלה, אף אחד מהשחקנים, אני חושב שלרגע לא רצינו להפסיק לעבוד. נתתם כמה הצגות בעונה עם סלובו, שאלה אחרונה לגבי שבוע עבודה, מתי אתם באמת מתחילים לדבר על היריבה הבאה, כלומר אתם מביאים, אתם בוודאי מכינים וידאו. ברור, הוידאו ספציפית קורה ביום שישי, רגע לפני האימון המסכם, אבל בפועל בחדר כאילו ובצוות,
ואנחנו כזה זורקים באוויר מי היריבה הבאה, ומה יהיה, ומי יהיה, והפצועים שלה, זאת אומרת, השיח הוא כל הזמן חי, אבל זה לא גורם לנו רגע לסטות מהדרך, כי אנחנו ידענו מה אנחנו עושים בכל משחק, זה שלנו, אף אחד לא יזיז אותנו, שום יריבה, בטח לא אצלנו בבית, וברגע שהאמנו בזה, אני חושב שזה נתן איזה סוג של תחושת שקט, כאילו הרגשנו שקריית שמונה זה המבצר, אז אתה יודע, אז במהלך השבוע אתה פשוט מתאמן, ואתה מוסיף עוד איזה קצת טאצ'ים באימון, ובהתניות של המשחקונים, או הרונדואים למיניהם, אז אתה מוסיף דברים שיהיו אפקטיביים למהלך השבוע, אבל בשישי אתה מציג להם מה היריבה, מה יהיה לנו מחר לצורך העניין, מה אנחנו רוצים לעשות, מה היתרונות והחסרונות שלהם. והיו משחקים שהגענו מאוד מאוד מוכנים לדברים האלה. אז ככה, לפני שבאמת נדבר על עבודה עם סלובו, תאר לי איזה סיטואציה שקרתה לך במהלך העונה, שאמרת, הצבעת על איזה נקודה, או הראית איזה משהו לשחקן, או באת למאמן, ואמרת, הנה, ובמשחק זה עובד, ואני יכול להגיד מהניסיון הקטן שיש לי כאנליסט, שלפעמים יכול להיות שחקן שבא לך אחרי הוידאו הראשון, אומר, וואלה יוסי, באתי, וכאילו זה עבד, וכאילו הצלחתי לנצח במאבקים, ושמתי לב לשינוי, אז תספר לי איזה רגע קטן שאמרת, לא יודע מה, באמצע המשחק, הנה, מה שעשיתי עבד. אני, זה לא מה שעשיתי עבד, כי לא חיפה, בוא נגיד, לא התעסקתי בעיקר בזה, כאילו, בסופו של דבר הניהול משחק הוא של סלובו ושל ניב, וקבוע, אתה יודע, אני יורד במחצית, וכאילו כזה נותן דוח לסלובו מה אני רואה מלמעלה. לפעמים סלובו מתייחס למה שאני אומר, לפעמים למה שניב אומר, לפעמים מה שסלובו מחליט, הוא היה מאוד זה, אבל ברמה האישית, אתה יודע, בסוף אני זה שרואה את המשחקים לעומק, אני זה שמנתח אותם אובר, כי אני יודע שהשחקנים בסוף יבואו אליי לוידאוים, ולא לסלובו או לניב, נכון. יש לנו אנליסט, ואני חושב שאחד הדברים שהרגשתי בהם, א', שאני נכנס הביתה, כאילו שעשיתי את הקפיצת מדרגה בקבוצה, והיום הוא חבר מאוד טוב שלי, וגם ראיתי את השינוי שזה בא לידי ביטוי במשחק שלו, זה דווקא רואי כעת. אני חייב להגיד לך, סליחה, רואי קיאט, אני אפילו צייצתי את זה במהלך העונה, אני חושב שהוא אחד הפספוסים הגדולים ביותר של הכדורגל הישראלי בשנים האחרונות, הוא שחקן פנטסטי, יש לו הרבה יכולות טכניות, אבל הוא מאוד מבין את המשחק, ויש לו הצטרפות מקו שני, אני, באמת כן. מדהימה, וגם משחק ראש, למרות שהוא לא איזה ענק, וזה, הוא שחקן מאוד טוב, ומשהו שם בקריירה התפספס, אני לא מכיר אותו מספיק לעומק בשביל להצביע לך על הנקודה הזאת, אבל אני שמח שהזכרת אותו, אז כן. אז הנקודה שלי היא הנקודה שלנו כצוות בקריית שמונה, היא שלא מספיק מעריכים את האינטליגנציה שיש לו. הוא בן אדם חכם ברמות קיצוניות, והוא מבין את המשחק לפעמים יותר טוב ממך, כי הוא בסוף זה שחווה שם, ואתה צריך איזה אחד כזה, בטח שהוא העשר שלך. אתה רוצה איזה פיבוט כזה שם, ובאיזשהו שלב רואי הפך להיות הברומטר שלנו, כי בסוף רואי חגג 30, לא מזמן, ולידו מוקפים ילדים, ואתה צריך איזה סוג של אחריות, ואתה צריך לדעת גם לקבל אותה, ולדעת איך אתה מוציא מזה את הטוב, ורואי היה סבלני לכולם, וכיבד את כולם, וקיבל את כולם, ותמיד ניסה ללמד, ודווקא לא מלצעוק, אלא מלהסביר לשחקן, ובעיניי זה הדבר הכי ראוי להערכה, יותר מגולים, יותר מאסיסטים, יותר מהכל, אני חושב שראות וחברות זה ערך עליון, ורואי עונה לקריטריונים האלה, מבחינתי הוא אחד המשמעותיים שהיו לנו השנה. והרגשת שבעבודה איתו, אז כן אתה מצליח איכשהו לעבוד איתו, לשנות לו אפילו איזה הרגלים או דפוסים מסוימים? זה הרגל קטן שגם אם אני והוא נדבר על זה, אני לא בטוח שהוא ישים לב לזה, אבל מבחינתי זה בא לידי ביטוי בסוף בקטעים שאני רואה, שאם אני שם לב שרואי קאט פתאום נמצא לי בכל חילוץ כדור, אז כן, מבחינתי ענינו על כאילו הצלחנו במשימה הזאת, ואני חושב שזה שיפר אותו, זה שיפר אותנו, אתה יודע, זה דברים שבסוף
הסטטיסטיקה המלאה של האוהד היא לא חובה את, את זה. מה הוא חילץ ואיפה הוא חילץ, והאם הוא עשה פס ראשון קדימה או לא. אבל כשאתה בסוף מסתכל על זה ומנתח את זה, אתה רואה שרועי היה שם. הוא היה שם שמה, אז זהו, אז סתם אני כזה מסתכל על הנתונים שלו. העונה, יש לו 4 שערים ושני בישולים, ולרוב, אתה יודע, האוהד, אתה יודע, רוב האוהדים רואים את הסטטיסטיקה הזאת, הם אומרים, לא סטטיסטיקה מרשימה, אבל בסופו של דבר יש לנו גם את הנתונים המתקדמים, שגם מעידים עד כמה הוא השתתף בבילדאפ של הקבוצה, עד כמה הוא היה מעורב ביצירת מצבים, או גם כמו שאתה אומר, במשחק הלחץ של הקבוצה, אז אם הוא עשה את הלחץ, והקבוצה הרוויחה בסופו של דבר מצב או שער, אז יש לו גם תפקיד, גם אם הוא לא נתן את הפס לגול, או את הגול בעצמו. כן, ורועי היה שם. הרבה שוכחים שעם כמה שקריית שמונה נראתה טוב במשחקים מסוימים, והיו הרבה כאלה לשם שינוי, הרבה היו שם, בוא נגיד, בטווח הגילאי ה-20-22 בלחץ. אז שוב, רועי קיאט זה השחקן שהכי הופתעתי ממנו, והכי ציפיתי ממנו, בוא נגיד. כאילו, זה הפתיע אותי להיות מופתע, שהוא ענה על זה. לא תכננו לדבר על זה, או לפחות אני לא תכננתי, אבל אני שמח שדיברנו על רועי, ואני מאוד מקווה, אמרת על גיל 30, מאוד מקווה שעוד נראה הרבה דברים ממנו. אני רוצה שנדבר על סלובודן דראפיץ', וכמו שאמרתי, הייתם במקום האחרון עם 8 נקודות לפני שהוא הגיע, וסיימתם את העונה הסדירה במקום השמיני, וגם במקום הראשון בפלייאוף התחתון, והודחתם מהגביע על ידי מכבי תל אביב בפנדלים. אחוזי הצלחה שלו בליגה הם 58.3%, באמת יחס שערים חיובי, פלוס 13, כן, התקפה רביעית בליגה, הגנה רביעית בליגה, כלומר, היה חתיכת שינוי עם סלובודן. כן, היה שינוי, אני חושב שקודם כל שינינו מערך, עברנו לשחק ביהלום, שזה משהו שסלובו מאוד מכיר ויודע, והוא המאסטר של זה כרגע במדינת ישראל, ואני חושב שאפשר לראות באיזשהו מובן מסוים איך הוא החזיר את היהלום לליגה הזאת. הוא ניסה לעשות את זה בביתר, לא כל כך הצליח, אבל זה כבר בביתר קשה מאוד להצליח, וזה... אני חושב, you win some, you lose some, אתה יודע, יש מקומות שאתה מצליח בהם, ויש מקומות שפחות. אני חייב להגיד קודם כל סלוב הזה, וואו, מהאנשים ההוגים. ואני חייב להגיד, תשמע, אני חייב להגיד שזה אולי תעודת עניות לליגה, שמאמן כמו דראפיץ', כרגע בלי קבוצה, ובמיוחד באמת אחרי עבודה מדהימה שהוא עשה איתכם, אבל זה הערת אגב, אתה לא חייב להגיב, או אם אתה רוצה תגיב בכיף, אבל הייתי חייב לזרוק את זה. שלך. אז באמת, תספר לנו באמת איך זה לעבוד איתו. אתה יודע, סלובו בחור גדול, 1.90 מטר, קול קשוח, ובפעם הראשונה שראיתי אותו, אני זוכר, הוא נכנס לחדר ופתאום נבהלתי. אני לא ידעתי מה בא. כאילו, אני לא מכיר בפועל, אני לא הכרתי את סלובו באופן אישי, אני מכיר אותו מביתר, מנתניה, רק מהסיפורים. ובאמת, תוך דקה התגלה בפניי בן אדם כזה רגיש, כזה חייכן, אוהב את כולם, מקבל את כולם, רואה את כולם, והרגשת כאילו, אתה יודע, סלובו בחדר, כאילו, יש לך פה מישהו שיודע מה הוא רוצה, יש לו ניסיון, הוא כבר 20 שנה בתחום הזה, ויש לו את הדרך ואת האני מאמין שלו, ואני חושב שברגע שיש לך דבר כזה, ואתה מוסיף לזה את הניסיון שלך, אז אתה גם, זה נותן לך איזה ביטחון במה שאתה עושה, ואז ברגע שאתה מעביר את זה לצוות שלך, או לשחקנים, זה מתחיל לחלחל. וסלובו בשבוע הראשון שנפגשנו איתו, הוא אמר, אני לא צריך פה עוזרים, אני צריך מאמנים. אני לא צריך שתהיה עוזר וידאו שלי, ואני לא צריך שתהיה עוזר מאמן שלי, ואני לא צריך שתהיה עוזר כושר שלי, אני צריך פה מאמנים. ומאותו רגע, כל אחד יצא לדרכו,
ג'וני בתחום הוידאו, ושלומי בתחום הכושר, וסמיון בשוערים, וניב סידי באימון. והתחלנו לעבוד כמו איזה סוג של מפעל כזה, שסלובו מביא את העקרונות שלו, מביא את הערכים שלו, מה שחשוב לו. הוא נמצא תמיד שמה כדי לבדוק שהדברים האלה דופקים. הוא בעצם מנהל אותנו. הוא מנהל גדול, שבסוף, אני חושב שעולם הכדורגל גם הולך לשם במובן מסוים, אצלנו עוד לא קיבלנו את זה, כי זה כמובן יגיע בדיליי, אבל אני רואה את זה יותר באנגליה כמובן, שיש אנליסט לזה, ויש פה את העוזר מאמן, והמאמן יושב בצד ומסתכל על האימון ובוחן את כולם, כי בסוף זה המפעל שלו, זה האנשים שלו, זה החבר'ה שלו, ואיתם הוא צריך לצאת לקרב. אבל אני חושב שבאמת מה שאתה אומר, אתה מתאר זה מצב של, בא מאמן, הוא אחראי על הכל, לטוב ולרע, אבל הוא גם, אתה יודע, הוא לא מפחד להציל סמכויות, ואם אתה בתור אנליסט וידאו יכול לבוא ולתקן טעויות למשל בשחקנים, או הוא מקשיב לך, או מחשיב את הדעה שלך, אני חושב שזה, אתה יודע, גדולה של מאמן. זו גדולה של מאמן, אבל אתה באיזשהו מקום גם צריך לתת לו את האופציה לסמוך עליך. זה לא שסלובו בא בבוקר, יאללה ג'וני, אתה על הוידאו. אתה צריך לעבור כמה מבחנים, אתה צריך להראות לו שאתה יודע, אתה צריך להראות לו שאתה מבין. ואני וסלובו, ואנחנו כצוות, ושוב, זה כמועדון. אצלי אני מסכם עונה, אבל אנחנו רק באמצע הפודקאסט, אבל מה שהלך שם בשנה הזאת, זה אהבה ללא גבולות, כאילו, אני חושב שאהבנו בעיקר, וזה מה שעשה את ההבדל, וזה נתן את המקום לצמוח לנו כצוות, לשחקנים כשחקנים, להנהלה להביט מהצד, לראות על מה שקורה פה, ולהיות גאים. בואו נתקדם טיפה ונדבר על שחקנים באופן אישי, ואני חושב שהשחקן הראשון שחייב לדבר עליו, והזכרנו אותו בתחילת הפרק, זה איתמר שבירו, הוא זכה בתואר תגלית העונה של וואן וארגון השחקנים, אז בואו ככה, ג'ון, אני אספר לך כמה נתונים עליו, אני בטוח שאתה לא מכיר אף אחד מהם, אבל בוא נזרום. 15 שערים ב-31 מחזורים, סתם, אתה מכיר את הכל בוודאי. 15 שערים ב-31 מחזורים, סגן מלך השערים בליגה, יחד עם פריצה ודין דוד, אתה יודע, שחקנים של האלופה ושל מקום שלישי, זה מכובד מאוד. שני רק לעומר אצילי עם 20 שערים, שלושה כל 170 דקות, 70 איומים לשער על פי אתר המינלת, זה יחס אמרה של 21.4% של איום לגול, ו-38 איומים למסגרת עם יחס אמרה של 39.5%, יחסים לא רעים בכלל הייתי אומר, 59 נכון? 59 מתוכם גם, מתוך ה-70 לפי דעתי הם למסגרת, אלא מתוך הרחבה אם אני לא טועה. דיברת על דיברתי על הגולים ברחבה שלו. כן. וגם איתו זה היה תהליך. אז באמת תספר לי מה התהליך שעברת איתו בעונה? אתה יודע, אתה כאנליסט, אתה אף פעם לא יכול לדעת מה השחקן לקח ממך ומה השחקן הביא מעצמו. זה מלא פעמים אתה שואל את עצמך, גם כמו שדיברנו על רוי קאט, זה כזה, זה תהיה עם עצמי. וגם ככה עם שבירו. כי שבירו ואני מעבר לאנליזה ולאנליסט ושחקן, אנחנו גם חברים, כאילו, היה לי קשר מאוד חברי עם שחקנים בקבוצה. ותמיד כאילו היה כזה, ג'וני, איך הייתי אתמול, איך הייתי זה, וכאילו, היה לי משחק טוב, ואני תמיד הייתי במקום של הביקורת. כאילו, לא תמיד אמרתי, כן, היה משחק טוב, כל הכבוד, מהם כאלה, אלא ישר יכולתי לבוא ולהגיד, כן, אבל אתמול היה ככה וככה וככה. ובאיזשהו שלב שבירו הגיע לוידאו. ג'וני, אני רוצה שתעשה לי וידאו, ג'וני, אני רוצה שתעשה לי וידאו. ואז בהתחלה זה התחיל מאיזה סתם כזה, בוא נראה את הפעולות שלו ביחד. ועם הזמן זה הפך להיות מקבץ מסוים של דברים, שהם חוזרים על עצמם, שבסופו של דבר פוגעים, במרכאות פוגעים בקבוצה, ופוגעים במספרים של שבירו. אז זה דברים שכאילו ניסינו להוציא אותם מהראש שלו, ופתאום שבירו מקבל כדורים בעמדה גבוהה יותר, והוא נמצא בתוך הרחבה, אז הוא פחות אולי שותף להנעת כדור שלנו, אבל התנועה שלו לרחבה, התנועת עומק שלו לרחבה, היא נהדרת, ואנחנו לא רוצים לפספס אותה. וההתמקמות שלו ברחבה משתנה בסיטואציות מסוימות, אבל עדיין ראית שאתה צריך לתת לו אולי איזו הכוונה, למרות שבסוף שבירו הוא חתול,
הוא חתול לכל דבר ועניין, הכדור נוחת ב-16, וכנראה זה ייפול אצל שבירו. ושבירו אז אתה באמת מתאר תהליך של אפילו התמקדות ביכולת, זאת אומרת, אתה מגיע לשחקן ואומר, תשמע, כדי באמת למקסם את היכולות שלך, אז אתה צריך לשחק בעמדה גבוהה יותר, אתה צריך לעשות פעולות אחרות, אז שינוי תפיסה. אני לא יודע אם זה לשפר את היכולות שלך, אלא זה לעשות את אותם פעולות פשוט בנקודות שונות. אנחנו יכולים להגיד, אחד מהדברים שתמיד הכי זכורים לי בעניין מיקומים של שחקן, הם תמיד שהיו מדברים על הדריבל של מנור סולומון. אז זה תמיד קבוע, הייתי מדבר על זה ורב עם זה עם השחקנים בחדר הלבשה. כי אומרים שמנור סולומון יכול להגיע ל-5, 6 דריבלים, 7, 8, 9, 10 דריבלים מוצלחים במשחק, אבל אתה בכלל רואה שזה קורה בחצי שלנו. נכון. אז מה אני אעשה עם זה? עשית 8 דריבלים טובים, יפים, כל הכבוד, בוא נכניס את זה להיילייט. אבל אין לי מה לעשות עם זה, באנו לנצח. אז זה גם איזו תפיסה בראש של שחקן שהוא צריך להבין שככל שהוא יהיה גבוה יותר, ככה הוא יהיה מסוכן יותר, ככה הוא יספיק יותר דברים, ככה הוא יגיע לנקודות המסוימות האלה, ששם אתה רוצה למצוא אותו. כן, אני מאוד מקווה שהתהליך שעשו ויניסיוס ג'וניור ורפאל לאו, זה אותו תהליך שיעבור מנור סולומון. אני קצת, אתה יודע, תולט באילנות גבוהים, אבל אני חושב ש... זה אותו תהליך של להבין איפה אתה צריך לעשות את הדריבל, ומה יוצא לך מהדריבל, כלומר, אתה יכול לעשות דריבל בקומות באמת לא אפקטיביים, או דריבל לרוחב או לאחור, ועדיין, אתה יודע, זה לא ישפיע על המשחק, אז רשמת על עצמך עוד דריבל מוצלח, אבל מה עשית איתו? אז אתה יודע, ככל שהאנליזה נהיית עמוקה יותר ועמוקה יותר, גם אתה, במרכאות הלוקשים האלה, כבר שמים לב אליהם. ואז אתה מראה גם את זה לשחקן, אתה אומר, תשמע, יופי שעשית 10 דריבלים מוצלחים, ראשון בקבוצה, איפה עשית אותם? אתה מראה לו את זה למגרש? על הרוחב זה לא מעניין אותי, אני צריך גול, אני צריך משהו מסוכן מזה, תייצר, תעוף על עצמך. ושבירו הבין את זה, ושבירו למד את זה, וזה עבודה איתי בווידאו, ולאחר האימונים עם סידי, זה הכל כמובן בפיקוח של סלובו, וסלובו מודע ומעודכן, אתה יודע, אנחנו בתהליך מסוים, אנחנו עובדים, שחקנים צעירים, ובסוף של דבר, נורא קל לבוא ולהגיד, כן, אני אמרתי לו לעשות את הדברים האלה, וכן, ניב אימן אותו, אבל בסוף אם השחקן לא עושה את זה, זה לא רלוונטי מה אמרתי לו, ופה אני רוצה, אתה יודע, להגיד, להחמיא לשבירו ולכל השחקנים שעבדנו איתם, ואמרתי להם את זה גם באופן אישי באימון המסכם, זה לא מובן מאליו שהצלחתם לעשות את הדברים שדרשנו. אל תחשבו שזה obvious ושלא מעריכים את זה בקטע הכי טוב של הדבר, כי בעיניי זה ראוי להערכה. שחקן צריך גם להיות מסוגל לעשות את הדברים האלה, להאמין שהוא מסוגל לעשות את הדברים האלה. ועם הזמן, אתה יודע, ירדנו לדקויות של מיקומים ברחבה ביחס עם שבירו כמובן, כן? ירדנו לדקויות של... איך הוא מגיע בריצה לרחבה, ולאיזה קורה הוא נותן כיף בסוף ההתקפה הזאת. כי לפעמים שבירו לא הגיע עד לקורה, אבל אם אתה חתול, אז אתה צריך להגיע עד לקורה. ואז 5 גולים בתיבת ה-5. שאגב, גם לדין דוד יש את זה, אבל דין דוד הוא ממכבי חיפה. נכון. אני חושב שראוי גם להערכה איתמר שבירו ועל העונה שהוא עשה, כי הוא באמת תגלית העונה. אז הוא זכה בצדק וגם נכנס להרכב העונה, והתהליך שלו באמת הוא נורא מעניין, כי הוא בגיל 23, ואת האמת זו העונה הראשונה המלאה שלו בליגת העל, שנה שעברה הוא קיבל הזדמנות בפועל באר שבע, ולפני זה הוא שיחק כשתי עונות כמושל בפועל ראשון לציון בלאומית, והוא כבש 15 שערים, אבל בשתי עונות ב-68 משחקים, וזה מה שכתבתי עליו בפוסט מ-13 לדצמבר 2019, שנה שנייה שלו בראשון לציון. הוא פתח במשחק מול הפול אום אל-פחם בתום הסיבוב הראשון, שבירו פתח בהרכב בפעם השנייה ברציפות והחזיר לטסל פאפה עם צמד אדיר שהספיקו לניצחון 2-1. שני השערים של שבירו נתנו דוגמה לארסנל היכולות שלו, הראשון בא לאחר תנועה נהדרת לעומק וסיומת קרה בין רגלי השוער של אום אל-פחם, השער השני הגיע לאחר שחטף כדור בגליץ' קרוב לקו החצי משחקן היריבה, הוא המשיך בכדור לשער ומ-20 מטר אלכסונית מהשער, שחרר פצצה לחיבורים, כשחבריו מחזיקים את הראש בתדהמה,
איתמר שבירו מהיר, חזק, יש לו שליטה טובה בכדור, והוא גם קר רוח מול השאר, בעונה מאתגרת שכזו עם תחרות גדולה על דקות המשחק, זה היה התקופה שהם קצת עוד נלחמו על העלייה, אבל שם משהו קרה בדרך, אבל לא משנה, ולהיות חלק עם קבוצה עם ציפיות ולחץ, זהו מבחן לא קטן עבורו, אז שאלה קטנה, איך אתה... איך אתה חושב שתיארתי? לא, איך אתה חושב שבאמת, מה היה בשנה הבאה? הוא חזר לבאר שבע, אבל אם אני לא טועה, כן. אז מה קנו את השבוע שעבר? כן, אני יודע, אז באמת, זה קצת, בוא נגיד ככה, אולי מתאר את איתמר שבירו היותר ישן, הגרסה הקודמת שלו, שחקן שיותר מחפש את השטחים, לרוץ אליהם, וגם תלוי בסגנון משחק של קבוצה, אז בוא נגיד ככה, אבל אתה מתאר את התהליך שהוא עבר, של להיות יותר קרוב לרחבה, לחיות יותר שם את הרחבה, לחפש, לקבל את הכדור, יותר בשטחים צפופים, זה יכול לעזור לו בקבוצות עם, אתה יודע, מול קבוצות שיעשו את העבודה, ולא ישאירו לו את השטחים, כי הוא כן שחקן מהיר, נכון? הוא כן שחקן שיכול... מהיר מאוד, הוא טוב למעברים. נכון. מה שעבד לו טוב, לא היינו קבוצה של מעברים השנה, ולא היינו קבוצה של open space יותר מדי, שחקנו יהלום בסופו של דבר. אז בסוף זה גם עוזר לו, הוא מגוון את המשחק שלו. זה עוזר, עוד שחקנים מושכים תשומת לב ממנו, בטח אחרי שהוא כבר מתחיל להבקיע שערים בצורה מסחררת, אתה יודע, פתאום הוא נהיה אחד השחקנים להתכונן אליהם בווידאו של היריבה שלנו. אבל אצלי שוב, בא לידי ביטוי הגולים בנגיעה, כי אתה צריך קילר אינסטינקט לשערים ברחבה. ונכון, זה פחות בא לידי ביטוי בדריבל, או לקבל את הכדור עם הפנים לשער, ולעשות אחד על אחד, אבל שבירו מצא את המקום שלו שם, ואני חושב שזה גם איפשהו הרים את היתרונות שלו כשחקן, כי בסוף אתה צריך את השערים האלה, זה לא משנה אם זה הגול הכי סקסי, או הגול הכי יפה שעשית, והבילדאפ, או פתאום חטפנו מלחץ, אלא גול זה גול, כאילו היינו אומרים את זה בקבוצה תמיד, גול זה גול, זה לא מעניין אותנו. ולחפש יותר את היעילות, ואת כמה שפעולות שמכריעות משחק, ופחות את ה... כן, כי יש לך שחקנים קו שני, יש לך שחקנים שיודעים לעשות ריצות לעומק, זאת אומרת, יש את הדברים האלה, והיה את הרוטציה הזאת שם ביניהם, פשוט שבירו היה צריך יותר למצוא את עצמו בתוך הרחבה עם ה-one touch shoot שלו. אני חושב שזה השלים אותנו. אני רוצה באמת שאלה אחרונה לגביו, איך באמת מוודאים בעונה השנייה שהוא ממשיך את היכולת, כי כמו שאמרת, קבוצות יכירו אותו, קבוצות באמת ידעו איך להתגונן בפניו, זה הרבה עבודה גם אישית בווידאו, אבל גם מנטלית מן הסתם. אז זהו, אז זה בדיוק כאילו מה שבאתי להגיד. זה מתחלק לשניים, זה מה השחקן יעשה עם זה, ומה הצוות יעשה עם זה, מה אנחנו כצוות נעשה עם זה. ואני חושב שהוא מודע לגודל השעה, והוא מודע לסיטואציה שהוא נכנס אליה, אבל אני חושב שזאת סיטואציה שדווקא בה אנחנו נמדדים, אנשים גדולים נמדדים ברגעים האלה, שכל העיניים עליהם, וכל הבלמים עליהם, ואני יודע שהצוות, שאנחנו נהיה בקריית שמונה, אני יודע שהצוות יעטוף אותו ויעשה הכל על מנת להמשיך את מה שכבר קורה, כי בסוף זה תהליך שקריית שמונה נמצאת בו, אנחנו כרגע מדברים כבר רבע שעה על שבירו, אבל בסוף מישהו צריך לתת הפס לשבירו, ומישהו צריך לפנות השטח לשבירו, והקבוצה נמצאת בתהליך מסוים שכל אחד יביא את עצמו לידי ביטוי ויתפתח, כי אנחנו, המועדון באמצע הדרך, גדל פה דור חדש. אז בוא נדבר באמת על הדור החדש, שאתה מרים לי להנחתה, וככה אנחנו באמת חייבנו הרבה בפרק הזה על דברים אחרים, אבל אני בכל זאת רוצה לדבר, אולי על עוד איזה שחקן אחד, שניים שעשו באמת עונה מאוד יפה, אחד מהם זה נדב נידם, אז באמת הוא שחקן מאוד מגוון, ויש לו, אתה צופה לו עתיד אני מניח. אני צופה לו עתיד גדול מאוד. מה באמת מייחד את נדב? אני חושב הרעב שלו להצליח,
ולא מאיזשהו מקום להוכיח, אלא ממקום של אהבה למשחק. הוא אוהב את המשחק הזה יותר מכולם, הוא לומד את המשחק הזה, הוא מבין את המשחק הזה, מאוד חשוב לו כל המעטפת שלו באופן אישית, אם זה מנטליסט, אם זה תזונה נכונה, זאת אומרת, אתה יודע, אנחנו מגיעים למלונות ויש את הארוחות הגבוהות, אבל מוסיפים פסטה לנידם, כי נידם אוכל פסטה לפני משחק, ונידם לוקח איתו קריך למחצית, וזה משהו שיש לו בראש, וזה משהו שהוא עובד איתו כבר שנים, אני מכיר אותו שנה, וגם בוא נאמר את האמת, גם לא כל כך הכרתי אותו מלפני, הכרתי אותו מדרך אמיר וניב, שעבדו איתו בביתר תל אביב, אבל אתה רואה ילד שהרעב שלו להצליח, באמת הוא מוכשר ברמות מטורפות, ובאמת אני צופה לו אירופה, ואני מקווה בשבילו ומאחל לו שיצא לאירופה, ביום מן הימים, כי זה המקום בשבילו. איפה אתה חושב שהוא יכול להצליח? מה הפוטנציאל? אני חושב שהוא יכול להתחיל מבלגיה, ולאט לאט לקפוץ לכיוון אנגליה. נידם הוא שחקן אנגלי טיפוסי, אם היית אומר לי סימילר פלייר, הייתי אומר לך תיאגו סילבה. תיאגו סילבה? לא תיאגו סילבה, סליחה, תיאגו אלקנטרה. כן, יש לי כמה שחקנים בו. הוא נתן היום שול גדול עם העקב, אני... נידם גם כזה, נידם גם יכול לתת לך את זה, במאני טיים. וזה שחקן של שנייה לא מפסיק לרוץ על המגרש. הוא מאוד מגוון, יכול לשחק בכל העמדות בקישור, נכון? הוא 6-8 שלמד להיות 6-8-6-8. זאת אומרת, הוא היה בול קרייר, אבל פחות הגנתי. הוא היה קי פאסס, אבל פחות סוגר לנו זה. ועם הזמן הוא למד למצוא את האיזון בין השניים. בין הפעולות ההגנתיות לבין... בין הפעולות ההגנתיות ולהיות שותף בלחץ שלנו, בהגנה שלנו, ברס דיפנס לפעמים שהוא שחק בשש, לעומת השמונה שהוא עם ראיית משחק וואו ויודע לתת את הפסים הנכונים ויש לו טאץ' קסום ברגל. ומעבר לזה, אתה יודע, אני כאחד שצופה מלמעלה במה שנקרא בצילום רחב, אתה יכול לראות שנידם סורק את השטח לפני שהוא מקבל את הכדור, אתה יכול לראות שהוא סורק אותו 8-10 פעמים לפני. מישהו מהצד יגיד, מה קורה לך, בן אדם? אבל מישהו שמבין יבוא ויגיד, וואו, איזה כיף לראות שאתה עושה את זה. תשמע, אתה מרים לי הנחזה פעם אחר פעם. זה אחת התכונות שאני פשוט מאוהב בהן אצל שחקנים, ואם הזכרת את תיאגו אלקנטרה, הוא באמת כאילו... פשוט מדהים, לפעמים הסריקה הקטנה הזאת לפני שהוא מקבל כדור, כדי לדעת בדיוק איפה להניח את את המסירה שלו, מבחינתי, זה יכולת אולי underrated בצורה קיצונית, כאילו. ונידם יודע לעשות לך את ה... הוא יודע להדליק אותך ולתת לך את הוויז'ן שהוא יכול לעשות את זה ברמות הגבוהות ביותר. ואני אומר את זה שוב, בגלל כל המעטפת שהוא נעזר בה. וזאת, שוב, גדולה והערכה כלפי השחקן הזה. מעבר לכך שאתה יודע, זה נורא קל לבוא ולדבר על שבירו שמושל מבאר שבע, ונידם וגיא מזרחי שגם אותו אני אוהב. שגם אותו אני, כן, אני מאוד רוצה לשמוע מה אתה חושב, הוא גם יעזוב אתכם בסוף העונה. הוא חוזר למכבי אם אני לא טועה. זאת אומרת שאני לא יודע, אני ראש עוד לא בזה, אבל אני עוד לא שמע. מה מיוחד בגיא? מה מיוחד בגיא? כי הוא שחק בשני הצדדים, נכון? את האמת שהפכנו אותו להיות גם מגן שמאלי בשלב מסוים של העונה, והוא הראה דווקא בהתחלה, היה לו איזה סוג של חשש כזה, אבל מהר מאוד הוא התגבר עליו, והראה שהוא מסוגל לתפקד שם, והוא בסך הכל ילד בן 20, ועבורו זו שנה ראשונה בבוגרים בליגת העל, והוא הראה שהוא מסוגל, והוא שחקן טכני מאוד, והוא חכם, והוא מבין, והוא גם, יש להם, לחבר'ה האלה שיוצאים ממכבי תל אביב, יש להם איזה, רעב מטורף כזה להצליח ולייצר לעצמך איזה מעטפת בריאה כזאת, יכול להגיד לך שגם נידם וגם גיא מזרחי לא תמיד נעזרים בי, אבל אני מודע למה שקורה איתם, אנחנו יודעים מה קורה מסביב, ואתה רואה שזה בריא להם, וזה נכון להם, וגם לגיא זה היה ככה, והוא השתפר והתקדם ועבד איך באמת עושים? איך באמת עושים את השינוי הזה ממגן ימין למגן שמאל עם רגל הפרוחה? הראיתם לו הרבה סרטונים של קנסלו? האמת שאני באיזשהו שלב התחלתי לקרוא לו קנסלו,
כי הוא היה מתחיל לשחרר בעיטות בשמאל, וואו, מצית לי את הדמיון, וקרוסים, אתה יודע, חצים מקוסט טו קוסט, רגל הפוכה בצורה המושלמת ביותר. ואני חושב שהוא עשה פה עבודה נהדרת, כי אין לי איזה נקודה, כאילו, אין לי איזה אצבע לשים ולהגיד, פה אנחנו נכנסנו, זה היה כזה יותר משהו שהקבוצה צריכה כרגע, כי לא היה לנו מגנים שמאליים באותה תקופה. והוא נכנס לזה ברמה, בצורה המנטלית הטובה ביותר, כי אני חושב שזה בעיקר מנטלי לשנות. זאת אומרת, היה לי את זה עם שחקנים אחרים, יותר עם הבלמים הצעירים שלנו, עם איתי בן שבת וזיו מורגן. זאת אומרת, שזה מה שרציתי להגיד, שבסוף אנחנו מדברים על המושאלים, אבל אנחנו לא מדברים על השחקני בית שגדלים פה. כי היו לנו שחקני בית השנה. בכיף, אני ראיתי את זיו מורגן נגד גרמניה, בנבחרת הצעירה, הוא היה פנטסטי, ואמרתי, בונה, איזה שחקן יש לנו פה. רגל שמאל, הוא יכול גם לשחק גם כבלם, גם כמגן שמאלי. הוא שחק בלם, מגן שמאלי, בלם קו חמש, בלם מגן קו חמש, הוא מאוד דינמי. ושוב, זאת אומרת, זה שתי בלמים שבסוף העבודה איתם, יש להם את היכולות, יש להם את הטכניקה, וזה חבר'ה שמצאנו את עצמנו עובדים איתם יותר דווקא בפן המנטלי, ויותר הכנות, ויותר וידאוים, ויותר שיחות אישיות, מאשר עבודה פרקטית. כי זיו מוביל כדור, זיו יודע להוביל כדור, זיו יודע לתת את הפסים בין הקווים, כנל גם איתי בן שבת. משחק עם המון ביטחון, זיו. המון ביטחון, וזה משהו שחשוב, ותמיד היינו אומרים, אם אתם עושים טעות, תעשו אותה בביטחון, זה בסדר לעשות טעויות, אנחנו אחר כך נשב עליהם, אנחנו נלמד מהם, אנחנו נשתפר, והגיע שלב שהחבר'ה יתעלו על עצמם, כאילו, ויקום המלפפון, ויקט הגנן, כי הם פשוט הביאו את זה על הצד הטוב ביותר, ותמיד יש מה לתקן, וזה עדיין לא מושלם, אצל אף אחד זה לא מושלם, גם אני לא מושלם, אבל תמיד יש איזו תחושה כזאת שכולם רוצים להשתפר מסביב. ויש לנו את השוער השני, את נדב זמיר, שהוא מהמחלקת נוער, ששיחק כל הפלייאוף התחתון, שמר על רשת נקייה. איתי בן שבת, שההופעת בכורה שלו הייתה נגד הפועל באר שבע, ומשם ההופעה שלאחר מכן, הייתה מכבי תל אביב בבלומפילד, שמלא שוכחים, אבל אני זוכר את ההכנה לזה, זאת אומרת, כבר ביום שלישי היה כותרות בספורט 5, קריית שמונה עולה עם קו הגנה בגיל 20, ממוצע גילאים 20. עלינו עם ניר דרור עם מגן שמאלי, שהוא בן 20 חייל. זיו מורגן, בן 22. איתי בן שבת, בן 20. גיא מזרחי, מושל ממכבי, בן 20. והפסדנו להם 1-0, אבל הייתה שם תחושה שאנחנו מסוגלים לעשות הכל, כי עמדנו איתם לאורך כל המשחק, ובדקות הסיום דווקא היינו דומיננטים יותר. ובסוף אתה אומר, זה ילדים בני 20 שאף אחד לא מתייחס אליהם, כי הם מקריית שמונה. וזהו, וחשוב להגיד, להיות שחקן הגנה בגיל צעיר, זה לא כמו להיות שחקן התקפה, אתה יודע, בגיל צעיר, כלומר, אתה חייב להיות שחק עם הרבה יותר ביטחון. הבשלות שלך והבגרות שלך בתור שחקן הגנה, מגיעה בגיל מאוחר יותר, אז איך באמת אתה מעביר להם את... אני חושב שכצוות אתה חייב לתת את התחושה שהכל בסדר, תמיד הכל בסדר. אנחנו משחקים כדורגל, אנחנו באים להיות הטובים ביותר, אבל אם אנחנו לא עושים טעויות, ואם אנחנו לא בטוחים בטעויות שאנחנו עושים, אנחנו גם לא נוכל להשתפר, אנחנו תמיד נשאר באותה הנקודה. אז אני זוכר, זה לרדת באופן רציף של כמה שבועות, ולדבר איתם על הדשא, וזה לדבר איתם, זה דווקא לעמוד בספוט של הבלם השמאלי, כאילו דווקא בנקודות האלה. עכשיו שאני חושב על זה, זה יכול להיות עובד. אבל אני זוכר שעמדנו שם, קבוע, ודיברנו על מה אנחנו עושים כשאנחנו בלמים, כשאנחנו מובילים כדור, כשאנחנו סוגרים, איך אנחנו מתגלגלים, איך אנחנו מסתובבים, איך אנחנו זה. וחשוב להגיד שמעבר לזה שהיה להם את הביטחון לעשות את הטעויות בשלב מסוים, היה להם גם את הרעב להמשיך ללמוד ולהתפתח, ותמיד היינו מתווכחים על הדשק עם השחקנים, אתה יודע, עם חבשי וזיו ואני וסלובו בא ואנחנו מדברים על זה, ותמיד יש שיח מקצועי על הכביש, על הדשק. ומעבר לזה גם יש לך איזה סוג של שקט תעשייתי, לפעמים זה פוגש אותך בתקשורת ודברים כאלה, אבל אתה לא נותן לזה להיכנס יותר מדי, אתה שקוע בלעבוד, אוקיי, אתם מדברים עלינו, אנחנו החבר'ה מהצפון, אתם מדברים עלינו ככה, אנחנו נבוא להוכיח אחרת. הגענו למכבי חיפה, שבוע אחרי מכבי תל אביב, וכל השבוע התרגשות אדירה, מכבי חיפה מגיעה אלינו, ואנחנו באמונה עצמית,
וביטחון עצמי שאנחנו באים לנצח. עכשיו, אף אחד לא דיבר על זה, אבל אני בטוח שלכל אחד היה את אני מאמין הפנימי שלו, של אנחנו באים לעשות את זה, וכל אחד נתן בשבוע הזה, נתן פוש מטורף, ואני אפילו זוכר את התאריך, זה היה 14 לשני, זה היה ולנטיינס דיי. אני זוכר, קמתי בבוקר, שמש העירה את הצפון, והיה יום יפה, וואו, קמתי בהרגשה הכי טובה בעולם, הלכתי לעשות פיקניק עם חברה שלי, כי זה היה ולנטיינס, אתה חייב, אתה מחויב גם עדיין לחברה, למרות שמכבי חיפה באה היום בערב, והיה אווירה טובה, היה פנים טובות, כמו שאנחנו קוראים לזה, ופשוט הייתה תחושה שאנחנו מנצחים היום בערב, ובאנו וניצחנו, ומשם, זה עוד איזה משהו, זה עוד איזה מחסום שהתפוצץ, עוד איזה אמונה, כי בסוף עדיין אנחנו עולים עם ילדים בני 20, והם הוכיחו את עצמם בכל פעם מחדש, והם הוכיחו כל פעם שהם מסוגלים, ושהם יודעים, ושהם יכולים, ושהם רוצים להמשיך ללמוד, להמשיך להתקדם, ומביאים לנו רעיונות, ומביאים לנו דברים, ואנחנו פשוט עובדים כמו מפעל. ובסוף יוצא מצב שאתה יודע, יש לנו 4 שחקנים בנבחרת הצעירה היום, שזומנו. ואני חושב שזה נדב נידה מורגן, איתי בן שבת ונדב זמיר, וגיא מזרחי גם, שהוא חלק מהסגל המורחב, אם אני לא טועה. קחו קרדיט, זה בסדר. לא, זה שלהם, אני אוהב שזה שלהם. אני חושב ששחקן, שגם להיות שחקן זה לא כזה פשוט כמו שזה נראה מהצד. תשמע, לגמרי, זה הרבה עבודה מנטלית, ובאמת כאילו אני יש כל כך הרבה, אתה יודע, נקודות קטנות במהלך העונה, שצריך להרים את השחקנים, ובמיוחד עם חבר'ה צעירים, אתה יודע, לא פשוט. אז זהו, אז אתה יודע, גם פה כאילו בעצם אני רואה את ההצלחה, כי הכל היה מתועד, כל הדרך הייתה מתועדת. זאת אומרת, אם תשאל אותי מה היה הוידאו סיכום, אז זה היה הוידאו סיכום שנה, מה אנחנו עשינו פה. והראיתי להם את המשחק שדיברנו עליו קודם מול הפועל ירושלים, שהוא היה משחק קטסטרופלי, ואמרתי, חבר'ה, זה היה קטסטרופלי, וכולנו ידענו שזה קטסטרופלי. אבל אתה מראה להם איך נגמר הפלייאוף התחתון שלנו, ומה אנחנו הרגשנו בקריית שמונה, לא כצוות, כבני אדם, כשחקנים, הייתה תחושה שעשינו פה משהו גדול, כי גם היינו שלמים, ואנחנו כצוות היינו רואים את זה בקטעים מסוימים של וידאו, שיש איזה סוויץ' טוב בהגנה, שאף אחד לא דיבר עליו שיכל לקרות, או איזה מעבר יפה, או איזה רוטציה יפה בהנעת כדור שלנו. ופה אני אמרתי, שפו לשחקנים, כאילו, זה חשוב להבין מה אנחנו עושים, ולא תמיד זה קורה שמבינים את הצוות, או מבינים עד הסוף, אבל פה הייתה תחושה שמבינים עד הסוף מה קורה, כי בסוף היה דרך. ומזל שהיה וידאו, כי בלי וידאו אתה לא רואה את מה שעשית טוב, ומה שלא עשית לא טוב. אני מאוד מאמין בזה. כן, אתה חייב להאמין במה שאתה עושה. לא, אני פשוט גם זה יותר עמוק מאני מאמין בוידאו, זאת אומרת, השנה הזאת בקריית שמונה גרמה לי להבין איפה אנחנו, הדור הצעיר מה שנקרא, שזה בעיקר השחקנים שעבדתי איתם, אבל בסוף אני באזור שלהם, אני בסך הכל בין 24 עוד מעט, ואנחנו כדור טכנולוגי שבסוף הוציא רישיון עם ווייז ולא עם מפות, או דור שהיום משחק בפיפה ולא משחק כדורגל בחוץ, אז אני מבין מה ההשפעה של וידאו יכולה לעשות, בפן המנטלי, בפן הנפשי, בהכנה שלך למשחק, מעבר ללהראות מה אני הולך לעשות, אלא אני נותן לשחקן איזה סוג של ויז'ן כבר להיום בלילה, שהוא חושב על המשחק, מה הוא הולך לעשות, יש לו שם דמויות אמיתיות, יש לו פרצופים, יש לו דשא מסוים, יש לו אצטדיון, וזה נורא מרגיע, אותי באופן אישי, דברים כאלה יכולים להרגיע, אז אני גם חושב שבמיוחד ברגל לחץ של שחקנים, שזה כל משחק מחדש, אני חושב שזה יכול לעשות לך איזו הכנה מנטלית גם יותר טובה. טוב, אז הגענו למסקנה בפרק הזה, שוידאו גם יכול לעזור לך ברמה המנטלית, ומעבר לרמה הטקטית, אז קדימה, שחקנים, מי ששומע אותנו, תעשו וידאו, ואני מאוד מקווה שכמו שאמרת, הדור הצעיר, הטכנולוגי, זה שבאמת עושה עכשיו את הקורסים, שהשינוי יבוא ממנו, כי משהו פה צריך להשתנות בכדורגל הישראלי, ובסוף, אם זה לא מגיע מלמעלה, אז יכול להיות שהשינוי הזה
לאט לאט יחלחל מלמטה ויגיע למי שצריך להגיע, ואני מאוד מקווה שיהיו עוד כמוך חבר'ה צעירים. אני גם מאוד מקווה באמת שיהיו איתך באמת עוד הרבה אנשים ושיעזרו לך, כי בסוף באמת צריך פה צוות שלם שכל אחד אחראי על איזה משהו מסוים. אני מאוד מקווה שזה יגיע גם אליכם עוד אנשים וגם לשאר הקבוצות ובשאר הליגות. בסוף זה חשוב ובסוף זה משפר את השחקנים שלנו, ואם אנחנו באמת רוצים להתקדם ולהגיע משהו בכדורגל הישראלי, אז אני מאוד מקווה שזה יקרה בקרוב. יום אחד זה יקרה, אני מאמין. כן. נחכה כמה שנים. שיר. כן, אפשר לשים את השיר של ריטה. יום אחד זה יקרה. בלי כן. שנרגיש. יכול להיות, אז אני מאוד מאמין במה שאתה עושה, ג'ון, ותמשיך. היה לי לעונג להריח אותך, וחשוב לי באמת גם, ובאמת, תודה שהגעת. היה פה באמת הרבה דברים מעניינים, גם מעבר למקום הפרטי שלך בקריית שמונה, דיברנו על שאר הדברים, ואני מאוד מקווה שאנשים שישמעו את הפרק הזה גם ייקחו דברים אליהם, על החשיבות של הוידאו, על האנליזה, על עבודה פרטנית עם השחקנים, וגם על האהבה וחיבור למשחק, וגם על הדעת שזה בסדר לטעות וצריך קצת זמן וללמוד, אולי בסוף נשתפר בטעות. אני מאמין שעם עוד קצת זמן, ו-trust the process, מה שנקרא, אני חושב שיש לנו עתיד ורוד, מאוד ורוד, בכדורגל שלנו. אמרת את המילה האסורה, process, תהליך, מאוד מפחדים מהמילה הזאת בכדורגל הישראלי, אבל אני מאוד מקווה שזה יקרה. אני מאמין אני רוצה להאמין שהיא תיכנס יום אחד לכדורגל שלנו, אבל זה תהליך, מה שנקרא. זה תהליך להכניס את התהליך הזה, אז נסיים בנימה אופטימית, ואני מאוד מקווה שזה יקרה. ג'ון וורד, תודה רבה, היה נהדר, נהניתי מאוד, אני מאחל לכם, לך הצלחה באופן אישי, וגם לקריית שמונה, תמשיכו להצליח ולתת במה לצעירים, ולפתח את הדור הבא של הכדורגלנים בישראל. תודה רבה, היה לי זכות גדולה להתארח כאן. ומאוד מאוד מאוד נהניתי מהשיחה, ואני מקווה שניפגש פה, נעשה איזה סיכום רבעון או חיצון ביום מן הימים. בכיף, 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 אפשר גם לדבר על יונייטד שלך באיזשהו שלב. מוכן לדבר על סיטי וליברפול, אין שום בעיה. סיטי וליברפול זה קצת יותר שמח. כן, טוב, אולי עכשיו עם אריק טן האג. אתה אופטימי? תמיד. טוב. אם לא הייתי אופטימי, לא הייתי אוהב כדורגל. אני תמיד מאמין. כן, אז נסיים באמת בנימה אופטימית שכזו. תאמינו חברים, זה חשוב. תאמינו. ג'ון, תודה רבה. תודה לך, יוסי, תענוג גדול. וניפרד מהמאזינים, תודה שהייתם איתנו, אתם מוזמנים לשתף, לתייג ולהאיר את עינינו. אנחנו ניפגש בפרק הבא עם עוד תוכן מעניין ואיכותי. תשמרו לעצמכם, יאללה, ביי.